שמח לכולם. תרבחו וצעדו. זאת מתנה יוצאת מן הכלל שיהדות מרוקו נתנה לעם ישראל. חג מימונה, חג של דלתות פתוחות, של דברים טעימים, של שבירת מחיצות, של קירוב לבבות. ואין כמו אשדוד שמציינת את כל הדברים היפים האלה. נמצאים אנשים כאן מכל התרבויות, מכל העדות. תענוג לראות אתכם. תמשיכו ליהנות, תשמחו כל השנה כמו היום. הרבה מזל, ברכה והצלחה. תרבחו וצעדו. חג שמח.